אנשים פשוט לא מפסיקים לגנוב לי את העטים. ואת הכי טובים שלי. הם פשוט נעלמים לי כאן. הכי טובים שלי, במיוחד הפלקסורים האלה. הם פשוט לא נשארים כאן. לוריין מסוגלת ללכת הביתה עם המנקבת והשטחן אם לא היה לי עיניים של ינשוף בגב. פעם ניהלתי צוות של 3 אנשים. באמת? לפני שהגעתי לכאן. כאן אני עובדת יותר משנתיים. אני אוהבת את האנשים, אבל המשרד. תראה את הכיסא הזה? הוא ממש לא נוח, אתה לא חושב? הייתי צריכה לבקש מסטיב כיסא חדש, אבל העבירו אותו לפני שהספקתי, ועכשיו יש את מנהל החשבונות החדש הזה, רנדי, אבל אני לא מעיזה לבקש, אני לא רוצה שיחשבו שאני עושה בעיות. וזה שאין פה חלון. פשוט מחדל, לא? אתה לא חושב? כל כך ריק. בגלל זה אני מביאה עם הפרחים, הם מחיים את המקום. כן. אין שום סיבה שהמקום הזה יראה כמו בית לוויות. תראה את השטיח שם. פשוט צבעתי בכניסה, אתה לא חושב? ממש לא הצבעים שלי. אבל אני לא מעיזה לבקש הרבה, אני לא יכולה לשנות יותר מדי. ואתמול חזרתי למשרד ומישהו תקע את כל הנייר במדפסת. מישהו פשוט הלך והשאיר את זה ככה, היית מאמין? זאת בטח הייתה לוריין. המדפסת יכולה להיות קריטית לפעמים. אתה יודע שמגיע לצאת ל2 הפסקות ביום ואני לא יוצאת אפילו ל1? אני אוהבת לעבוד, אני אישה עובדת. אתה יודע, כשהמשרד הקודם שלי עמד לפשוט את הרגל, פיטרו את כולם חוץ ממני. אותי נידו לכאן. יש לי מין כישרון כזה, או כללה. או כישרון. ואותי נידו לכאן. מרדל, מה התפקיד שלך במשרד הראשי?